בואו נדבר קצת על עצמנו מול תהליך ההזדקנות של הורינו. זה תהליך לא קל, הוא מציף אותנו ברגשות של כעס, פחד, חמלה, חוסר אונים. כל קשת הרגשות האלה היא טבעית ולגיטימית, כי זה בעצם התחלה של פרידה מההורה שהיה תמיד שם בשבילי כצוק איתן. זה גם מפגיש אותנו עם הבקרוב שלנו. עוד מעט גם אנחנו נזדקן ונזדקק לעזרה. האם נוכל לסמוך על ילדינו? כל זה מעורר חרדות. בהווה, תחושת האובדן, זה כבר לא ההורה שהיה לי. החשש מן העתיד, מה מחכה לי? חוסר ודאות. גם כל מערכת היחסים שהייתה לי בעבר משפיעה על אופן ההתייחסות שלי להורה. התפקיד של להיות בן להורה מזדקן ותלוי תמיד תופס אותנו לא מוכנים. למרות ששמענו וקראנו וידענו, כשזה קורה זה מבלבל אותנו, זה תובעני וזה מבלבל ומדאיג. אנחנו לא רק בנים של, אני גם אישה, רעיה, אחות, חברה, עובדת. יש לנו הרבה תפקידים. כשנוצר עומס של תפקידים, אז יש התנגשות. מה לעשות קודם? למה אקדיש את זמני? על מה לוותר? גם יש משהו כשההורה הופך להיות תלוי בנו, שאנחנו בתחושה של היקון, בדריכות. מה מחכה לנו? איזה טלפון אני אקבל? תחושה של חוסר שליטה. בתחושה של עומס וחוסר שליטה פוגע בבריאות. אנחנו בסך הכל רוצים לטפל בהורינו מתוך תחושה של אחריות, מחויבות ואהבה. איך נעשה זאת? איך נתמודד? ראשית, חשובה מאוד התקשורת. חשוב שתהיה לנו תקשורת פתוחה עם הקרובים לנו, עם החברים שלנו, ואפילו עם ההורה, לשתף במה מרגישים. חשוב שנכיר בקושי של ההורה, נכיל אותו וניתן לו את ההרגשה שהוא נמצא במקום בטוח, שהוא יכול לסמוך עליי. אבל כל זה תוך הגבולות של מה אני יכולה ומה לא. חשוב שנחלק את התפקידים במשפחה, שלא ייפול כל הנטל על ילד אחד. כיוון שלא הכל אני יכול, אז חשוב גם להיעזר בשירותים פורמליים. חשוב שנשמור על בריאותנו ונדאג לה. כמו שבמטוס, לפי ההוראות, קודם כל האמא שמה את מסכת החמצן ורק אחר כך יסרו אותה לילד, כי היא לא תוכל לטפל בילד אם היא לא תהיה בסדר. כך אנחנו מחויבים לשמור על בריאותנו כדי שנוכל לטפל כראוי בהורינו. עם כל העומס, עם כל העול, מה אנחנו מקבלים? קודם כל, גם אם הטיפול קשה, אנחנו זוכים למצוות כיבוד הורים. למשהו מאוד משמעותי וחשוב, הזדמנות להחזיר מעט ממה שקיבלנו. גם המצב יוצר קשר אינטימי, קרוב, שנותן סיפוק. למי שהקשר בעבר היה בעייתי, זאת הזדמנות לתיקון. ולא נשכח שאנחנו גם משמשים מודל לילדים שלנו.